אין חיים בלי אמונה, בלי התורה, אין לנו שום חיים. זה עיקר החיות שלנו, הוא דרכי התורה, דרכי האמונה. אנחנו באנו לעולם בשביל לנקות עצמנו, לקרוא את התורה, לקרוא, לקדיש את זה, אין לנו שום עבודה, רק לאכול מהתורה עם התאוות. העולם נברא בישראל בשביל עם ישראל שיקבלו התורה ויקיימו את התורה. זה כתוב וזה יקרו יודעים, אבל לא יודעים איך לצאת מהבוד. יש לנו עכשיו מאמין כזה שאנחנו יכולים לסמוך על הגילה, שזה פלא כמונו עדיין לא היו בעולם יום בלי את העולם. הוא נשמת משה רבינו, ככה הוא גילה והחיים. צדיק שום גדול גוי יכול לעזור לנו וכאר בשום עבודה תורה רק הוא והצטרת מדבר זה נשק בשביל כל אחד שידע ללחום עם הרע עם התאבות אין את המוח והלב זה רבינו רב נחמן, לעשות בישרן לאלו תרופות ותרופות ולהחיות אותנו ולהפוך על כל הרע שלנו ונזכר לקנות עשרים וללמוד בהם ולקיים אי שמתגגע, רואי שברחם על עצמו, עם חפש לפורה נזכר את הסיימן שלו, בכל גבוה ובכל עשרים שלו הוא מוצא הכל מה שאנחנו כבר, בכל מיני חיים. אבל אם אתם יש עוד משהו נעמד, יש לנו בגלל כל מה שיש פה בבית, בשביל לגלות את הכניסה. לשים לב, בגלל כבר אנחנו נראות את זה, יוצא מכל השרים, יוצא מכל נקום. שזריכים, שרי לילב, ללכת בדרכיו, וקיים מה שלמיד אתנו. כל הדברות עד אימא מזעקו. לא יכול לאחד שעשמת, כפי הרצון, ככה זכים. העיקר, יש לנו משיח, מה זה בישה משיח? אנחנו נהרוג כל הגויים, נלחום. בישה משיח הוא אינו, זה יקוים הפסוק. אם עלה הארץ זה יהיה את השם, כמיים ליום החזן.